עוגיות סום סום, שאנחנו לפעמים קוראים להן סום סומיות. מושלמות, פשוט. העוגיה ליד הקפה. העוגיה. בסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין עוגיות סום סום, שאנחנו לפעמים קוראים להן סום סומיות, כי זה יותר חמוד. במיוחד לט"ו בשבט, אלה עוגיות קריספיות ללא גלוטן ופרווה. עוגיות הכי הכי קלות בעולם, אני אראה לכם איך לעשות אותן ככה שייצאו. אני אוהבת שהן ממש ממש דקות ככה, והסום סום בעצם עובר גם כליה במחוות, קלה במחוות, וגם אחר כך בתנור הוא הופך להיות קריספי וטעים כל כך וקצת מתקרמל. אוקיי, אז בואו נעבור על המצרכים שלנו. יש לי פה ביצים. עכשיו אני לא משתמשת בביצים שלמות, אני מוציאה את החלמונים. אני הכי אוהבת ככה להפריד את הביצים, פשוט שמה אותם בקערה ועם היד ככה שולפת את החלמון בעדינות שלא יתפוצץ בתוך הקערה. אופה. ככה, ושמה בצד, ואני משתמשת רק בחלבונים. אוקיי, אז יש לי פה את החלבונים, יש לי פה אבקת סוכר, שקדים תכונים, או אבקת שקדים, או קמח שקדים, אותו דבר. יש לי פה שמן וסומסום וטיפה טיפה מלח. עכשיו מה שאני עושה קודם כל, אני מתחילה מהכלייה של הסומסום. כן, זה חשוב, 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 הכלייה הזאת, זה מוציא את כל הטעם, הטעים, האגוזי, המעולה של הסומסום. אז יש לי פה מחוות ריקה, הדלקתי את האש לאש בינונית, ואני קולה את הסומסום. עכשיו שימו לב שלא יישרף, תהיו פה, תהיו פה ליד המחוות, אל תלכו רגע לשום מקום, כי הוא, בגלל שזה כל כך קטן, זה יכול להישרף ממש מהר, וזה לא טעים סומסום שרוף בעוגיה, ממש לא. אז אתם פה ככה מערבבים מדי פעם, וקולים עד שהסומסום מקבל השכמה, אזהבה, אפילו לא השכמה, אזהבה יפה כזאת. אוקיי, יש לנו פה סומסום קלו, יפה, יפה, אתם רואים? הוא מקבל כזו אזהבה יפה, וישר להוציא במחוות. תשאירו במחוות, זה ימשיך את הכלייה, וזה יכול להישרף. אז להוציא, אני מוציאה לצלחת, כי אני רוצה שזה יצטנן מהר. לצלחת שטוחה, אני קצת משטחת כדי שזה יתקרר כמה שיותר מהר, וכשזה מצטנן לגמרי אני מתחילה להכין את התערובת של העוגיות. טוב, אז סומסום יצטנן. עכשיו יש לי פה את החלבונים, יש לי פה את האבקת סוכר. אני בכוונה משתמשת באבקת סוכר כי היא פשוט נמסה יותר טוב בחלבונים, ואני רוצה כמה שפחות לערבב את החלבונים, כי אז אם מערבבים את החלבונים יותר מדי אז העוגיות פחות מבריקות, ואני רוצה שהן יישארו מבריקות. אז אני לוקחת אבקת סוכר ואני מעבירה אותה דרך מסננת כדי שעוד יותר תימס טוב בחלבונים. ועכשיו אני עם הטרפה, אני מערבבת את החלבונים עם אבקת סוכר עד שאבקת סוכר נמסה לגמרי בתוך החלבונים, וזהו, לא מעבר לזה. אוקיי, זהו, אתם תראו שיהיה קצת קצף וזה בסדר, שיהיה קצת קצפי כזה. אבל זהו, ברגע שהאבקת סוכר נמסה, אני מניחה בצד את המטרפה, וזהו, עכשיו אני מוסיפה את כל המצרכים. אני מוסיפה את האבקת שקדים, את השמן, אני מוסיפה מעט מלח, ואת הסומסום. ועכשיו עם כף, או כף עץ, או כזה מריץ של סיליקון, אני מערבבת את כל התערובת עד שנהיית לי תערובת אחידה. טוב, עכשיו זה חשוב לתת לתערובת קצת לנוח. אני נותנת לה בערך 15-20 דקות ככה לנוח, ככה על השיש, ורק אז אנחנו ניצור את העוגיות. טוב, התערובת נחה 20 דקות בערך. עכשיו, אתם זוכרים איך זה היה בהתחלה? זה היה יותר נוזלי, ועכשיו תראו. תראו, עכשיו זה הרבה יותר סמיך ונהיה יותר יציב. עכשיו, מה שאני עושה, יש לי פה תבנית אפייה מרופדת בנייר אפייה. אני יוצרת את העוגיות עם כף קפיצית קטנה, אפשר גם עם שתי כפיות, זה בסדר. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אני קודם כל יוצרת כאלה תלוליות של התערובת של הסומסום ומניחה בתבנית ברווחים אחד מהשני, כי אחר כך אנחנו נשטח
את זה ממש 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 דק. כל הקטע שהעוגיות האלה, לדעתי הכי כיף שהן ממש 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 דקות, וככה הן הופכות להיות קריספיות כאלה, הכי כיף לנשנש אותן ככה. סיימתי לסדר את התלוליות של הסומסום בתבנית עם הנייר אפייה, הדלקתי בינתיים את התנור ל-170 מעלות. עכשיו, מה שצריך בעצם זה שהעוגיות יהיו כמה שיותר דקות, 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 שטוחות, שטוחות, שטוחות. אפשר לעשות את זה עם ידיים, תרטיבו את הידיים ופשוט תשטחו אותם, אבל ממש צריך להשקיע בכל אחד ואחד שהם יהיו כמה שיותר דקות, או שאפשר לעשות את זה עם כוס. לקחתי פה חצי כוס ואני מצפה אותה בניילון נצמד את התחתית, הנה, את התחתית של הכוס, ככה בצורה כזאת. ועכשיו, לפני שאני מועכת עם הכוס, אני קודם כל לוקחת קצת מים עם האצבעות ומרטיבה קצת למעלה, אפשר להרטיב את כולם ככה בבת אחת, ולוקחת את זה ופשוט מועכת, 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 כמה שיותר דק, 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 ומרימה בעדינות. חשוב להרטיב, כי אם לא תרטיבו את העוגיה ככה מלמעלה, זה יידבק. אז אני מועכת ומרימה בעדינות. טוב. זה נכנס לתנור שחומם על 170 מעלות, אני שמה את זה במצב טורבו, ככה זה מייבש יותר טוב את העוגיות, הן ייצאו יותר קריספיות, בערך 15 דקות. עכשיו שימו לב, כל תנור עובד קצת אחרת, יכול להיות שאצלכם זה 20 או 10 דקות, רק חשוב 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 להיזהר שזה לא יסרף, כי כמו שאמרתי, סום סום שרוף, לא טעים, והעוגיות האלה יכולות להיסרף בצ'יק, ברגע שהן מתחילות להזהיב, עד הרגע שהן הופכות לשרופות, זה רגע ממש קטן. אז תשימו לב ותשגיחו על העוגיות בתנור. יאללה, לתנור. העוגיות יצאו מהתנור, נתתי להן להצטנן לגמרי. אל תנסו אפילו להרים את העוגיות כשהן חמות. כשהן חמות, דרך אגב, הן הרגישו רכות, הן לא קשות, הן לא קריספיות. רק כשהן מתקררות לגמרי, הן הופכות להיות קריספיות. אז הן ממש הצטננו לגמרי, וכל מה שנותר זה לטעום, שזה החלק הכי כיפי. תראו איזה יפות, איזה דקות מהממות, מהממות. אין, הכי כיף, הכי כיף, עוגיה כזאת ליד קפה, ליד תה. טעים, קריספי, מושלמות, פשוט מושלמות, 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 גם לא מתוקות מדי, פשוט מדהימות, אין, כיף. קריספיות, בטירוף, והקליעה הזאת של הסומסום, פשוט הדגישה את הטעם הזה של הסומסום, העוגיה ליד הקפה, העוגיה, קיצור. המתכון המלא נמצא באתר שלי, כנסו ותראו ותרשמו לערוץ יוטיוב והפייסבוק ואינסטגרם, להמשיך להתעדכן, עוד סרטונים שאני מעלה, תודה שצפיתם בי, שלחו לי תמונות של העוגיות האלה, כן? יאללה, שיהיה חג שמח ונתראה בסרטון הבא.